טוב, אז הייתי חייב לנסות את הטרנד הזה. בשביל זה הבאתי את חבר שלי, ויש לנו שתי זוויות, אחד פה ואחד פה. יאללה, מתחילים! טוב, אז אני אתחיל. אני בוחר את זה. תורך. יאללה, אוקיי, אני אבחר את זה. עכשיו בוא נאכל. יאללה, יאללה, M&M. לא ראי. וואי, זה מתחיל זה. לא ראי. לא ראי. מלא. ואז קצת המשכנו עד שזה קרה. נבחר את זה. מה זה? זה מלא. לא ראי. ואז קצת המשכנו לחפור. והמשכנו עד שזה גם ממש צמא. לא. הירוק, יאללה. אתם כבר יודעים מה יהיה? הרי